הציון הלאומי. היום אנחנו ננסה לשבור צעצוע חדש שקוראים לו פאוור רנג'ר. עלוב, סתם גרוטה, תראו מה הוא עושה ככה, חסר תועלת. אני הולך לפרק אותו לעיני המצלמה. לא תגלו את זהותי האמיתית וגם לא את זהות הצלם הנכבד שלנו. קבלו את הצעצוע. 3 ו4 וואם! לא נשבר כלום. ננסה יותר חזק. אומייגאד! סכיב! אמרתי לך. אומייגאד. שובר הצעצוע הלאומי, שברנו את היד. טאדאן! בואו נעשה את מבחן. עצרת? לא. בואו נעשה את מבחן לשבירת רגל. נראה כמה אני חזק. אומייגאד, שברתי אותו. נעשה את הרגל השנייה. אתה אוהב את הצעצוע הזה, נכון? מצאתי אותו בגן. טוב, כנראה אין לי כוח מספיק, אבל הקמתי אותו. ותראו, הצעצוע יצא מקיפול ספן נוח, ולא תגלו את זהות האמיתי שלי. טה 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 טה.